7:30 בבוקר, אחרי המסיבה, הולכים לעיר. הנה כושי. היי, הוא גם צלם. היי. איך הם ספשים את זה? זה? זה לא קורה לי. קורא לכם, ג'סי. יו, מה? היא אוכלת אותך. למה אתם מציקים אבל איזה ילדים מציקים? יאללה. למה אבל זה לא מצחיק? די, למה אתם מציקים? למה אתם מציקים לו ככה? די. למה הוא כפו? ילדים מציקים, בוא'נה, מציקים, אל לך. אני קוראים צורת את זה. טוב, תן להם לשאול, למה אתה זין? זונות. יופי ג'סיקה, תפתור את החול. חמש. שלא יהיה לך כמו אותי. למה יש פה לימון? תביא את זה.